שלום לכולם, ממשתלת הרועה. אנחנו מתכוננים לסדנה, סדנת תבלינים ומתכונים שתהיה פה אצלנו במשתלה ביום שישי בשעה 9:45. וזהו, אנחנו מתכוננים בגדול, מקווים שגם המזג האוויר יהיה נחמד ונעים. בכל אופן, אנחנו פה במשתלה, הכל מקורה, אז אני מקווה שאנחנו לא נסבול מהגשם, אז גם אם יורד גשם הסדנה תתקיים. ועכשיו אנחנו עם העיצובים מתכוננים. אנחנו מאוד מקווים להנים את זמנכם. יש לנו פה תנור, שבתנור רבקה תאפה לחם בעציצים של טרקוטה, ועוד הרבה דברים שאני לא מגלה לכם כרגע, שזה יהיה הפתעה. ותבואו, אנחנו מחכים לכם במשתלת הרועה.